טוב, אנחנו עושים סרטון מאוד מעניין ומאוד יפה, שבו אנחנו מציגים למעשה מצב קליני שנקרא Ulnar Abutment Syndrome. זהו מצב שבו האולנה, שזו העצם שנמצאת כאן למטה, באזור הזה, כמו שתראו כאן, היא ארוכה קצת, ובזה שהיא ארוכה, היא בעצם גורמת לזה שהלונית, שזה העצם כאן, והאולנה עצמה, סובלות מהעומס הניכר שקורה אז בשורש היד. במקרה שלפנינו עשינו פלטה שעליה אנחנו בעצם קיצרנו את האולנה במספר מילימטרים ובדרך הזאת הורדנו את העומס כאן למטה בתוך שורש היד. בחורה הצעירה שנמצאת כאן לידי ושפניה לא נראה עברה את הניתוח, היא תראה לכם כאן את הצלקת המאוד עדינה שעשינו לה כאן. הצלקת היא יחסית קצרה, הפלטה נמצאת מתחת לאמה ואילו התנועות של האמה הן חופשיות, אין שום כאבים, נכון? נכון. הכאבים חלפו, אנחנו כבר עכשיו כמה זמן אחרי הניתוח? שישה שבועות במדויק אחרי הניתוח. אין שום כאב בשורש היד כי הורדנו את העומס משורש היד, ולעומת זאת, גם הכאב באמה למעשה נעלם. יש קצת רגישות בגלל חילופי מזג אוויר, עכשיו זה חורף, אז זה טיפה כאב. השבר עצמו התאחה, כמו שאפשר לראות בצורה מאוד יפה, כאן בצילום עצמו, והפלטה היא פלטה שמבוססת על זה שאנחנו עושים חתך אלכסוני כדי להגדיל את שטח הפנים של העצם, וכך אנחנו בעצם מקבלים איחוי מאוד מאוד מהיר. ולמעשה עכשיו אפשר לראות איך שורש היד זז בצורה מלאה ואיננו גורם לשום כאבים, גם לא כשאני עושה ulnar deviation ומוריד ומעמיס את היד בצורה כזאת. אנחנו מקבלים מצב של ריפוי טוב אחרי מה שנקרא ulnar abutment או ulnar sided wrist pain, כל הכאב כאן בצד. זה ניתוח מאוד טוב שאני מאוד מרוצה לנו כשהוא נעשה באינדיקציה המתאימה ללקוחות הנכונים, ועכשיו תוכל לחזור להתאמן בטקוונדו, ג'ודו וכיוצא בזה. בסדר? עשית כבר אימון ראשון, נכון? כן, עשיתי אימון. יופי, בהצלחה. תודה.